להתמודד עם האמת, הצלחתי להתמודד? לא, אני לא יודעת. לא, לא. למה חתיכה עם דבק? חתיכה עם דבק, עוד שיר משהו אחר זה. משהו אחר או משהו. מה שהיא פתחה לו. כן? מה, תחלה לסיעות ונחלק. שנייה, ביתי להזמין מה דבר. באמת? באמת? שתהל, שער. אני לא עוצמת את האצבע. היא חשבה את המחרה לסלחה.